במפגש בין יעקב לעשיו, אז יש איזה משפט שאומר עשיו, שהוא תמצית העשוויות העולמית. הוא אומר, הנה אנוכי הולך למות. ולמה זה לי בכורה? אמא שלו כבר יודעת שהוא לא הולך למות. כתוב שעשיו ויעקב נפטרו באותו יום. בוא נאמר, נקברו באותו יום. אבל מה? הוא חי את הרגע. הוא לא חושב על להמשך. ומה זה מתבטא? בהתנהלות של חיים כזאת ש... אנחנו יכולים לראות את זה גם בהרבה דברים בחיים. למשל, אדם הולך באיזה מקום, לכלך. למה? עכשיו זה נעים לזרוק את הלכלוך פה. לא אכפתי, לא חושב על מחר, שהכל הסביבה תהיה מלוכלכת. זה סוג של חיים כאלה. אנשים לא מכבדים את המקום שהם חיים. אנשים לא מתחתנים, לא יולדים. הם חושבים על עכשיו, עכשיו נוח לי לגמור את התואר באוניברסיטה. אני לא הולך ל... לא חושב על העתיד. כן? יש הרבה דברים שהם... עכשיו זה טוב לי, עכשיו אני רוצה לאכול עדשים. זה מסביע את רעבוני. יש ביטוי בנביא, אכול בשעתו, כי מחר נמות. אומר, יש פסוק בזה, אם יכופר רעבון הזה לכם, עד תמותון. זאת אומרת, הגמרא אומרת, זה הרעבון הכי חמור. שאדם מסתכל על המציאות בעיניים של עשיו. אנחנו מסתכלים על החיים בעיניים של יעקב, זה עולם אחר. זה אדם יודע מה עבר, מה היה עם אברהם, עם יצחק, מה היה עם אדם הראשון. יעקב חי את אדם הראשון. יעקב חי את העתיד, את הגאולה. וכל מה שהוא עושה בחיים זה נגזרת של המבט הכולל. ולוואי נזכה.